האמנית דפנה מרגולין. את יכולה לספר לנו על העבודות המיוחדות האלה שלך? זה מאוד מעניינות. למעשה, הן עוסקות באמת בנושא של אדם ומגע. הידיים כמקור של מגע. למעשה, יש לי מוזיאון בבית ששם יש הרבה מאוד עבודות שעוסקות בחושים בכלל. פה התמקדתי בעיקר בנושא של גם תאורה לרואים וגם מגע לנוגעים. זה לא קשור למשהו אתני, נכון? לא, בכלל לא. והיציקה הזאת עם האור היא מאוד מרשימה, אני מקווה שאצא לי טוב בצילום. תודה לדפנה מרגולין.